היום בעזרת השם לשם שינוי נלמד גמרא. יש בגמרא יש הרבה סיפורים שנקראים אגדתות. האגדתות, הסיפורים של הגמרא, זה כל סודות התורה. הדברים הכי עמוקים בגמרא זה אגדתות. ועכשיו אנחנו קרובים כבר ללג בעומר, להילולה של רבי שמעון בר יוחאי. בגמרא במסכת שבת בדף למד ג' מובא הסיפור של רבי שמעון, איך כל מה שהיה רבי שמעון. בעזרת השם נתחיל ללמוד את הסיפור הזה היום. ומעניין זה שזה שסידרו, מי שסידר את הגמרא, רבשי, רבינה, היו חכמי סוף האמוראים של סידרות הגמרא. אז הם, את הסיפור של רבי שמעון הם שמו בגמרא במסכת שבת בדף למד ג', ובזוהר הקדוש כתוב שרבי שמעון יקרא שבת של כל יום. זה, מה הכוונה? מה הכוונה? שהוא היה, היה צדיק כזה גדול שגם ביומי חול הוא הרגיש קדושת שבת, ומי שהיה איתו הרגיש קדושת שבת. וכל היום של רבי שמעון זה ל"ג בעומר כידוע. המעניין שזה הסיפור עליו זה במסכת שבת בדף ל"ג. רבי שמעון. הגמרא למעשה מספרת את כל ההשתלשלות, איך קרה שרבי שמעון ברח למערה, ושם בהמשך נראה, שם הוא גילו לו משמיים, אליהו הנביא גילה לו את כל סודות הזוהר הקדוש. הגמרא מתחילה את הסיפור למעשה בשיחה שהייתה בין שלושה חכמים, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי. על מה הם דיברו, שלושת החכמים? הם דיברו על מעשיה של אותה אומה. אותה אומה הכוונה לרומי. כדי להבין קצת את העניין של השיחה, רבי שמעון, רבי יהודה ורבי יוסי, הם היו מדור התנאים, והם היו תלמידה, מי היה הרבה שלהם, של החכמים האלה? רבי עקיבא, הוא היה הרבה שלהם. ורבי עקיבא בעצמו היה בזמן חורבן בית המקדש. רבי עקיבא היה בן 58 שנחרב בית המקדש השני. זאת אומרת שלמעשה הם חיו זמן קצר אחרי החורבן. ורומי באותה תקופה, הם החריבו את בית המקדש, ונערות של דם נשפכו בארץ מהרומאים. מה שהם עשו בארץ זה דבר שמצד הזה זה מקביל לשואה, מה שהרומאים עשו בארץ. והחכמים יושבים ודנים במעשיה של אותה אומה. הכוונה אותה אומה, הכוונה של רומי. אז פתח ואמר רבי יהודה. רבי יהודה אומר, כמה נעים מעשיהם של אומה זו, תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות. הוא משבח אותם על הדברים הטובים שהם עושים. רבי יוסי שתק, נענה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, ואמר, כל מה שתקנו לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים, להושיב בהם זונות, מרחצאות, לעדן בהם עצמם, קשרים, ליטול מהם מכס. והלכו הדברים האלה, נודו למלכות. בפשטות, מי זה המלכות שזה נודע הדברים האלה? זה נודע לרומי, ולרומאים נודע השיחה הזאת. אומרת הגמרא כך, נשמעו הדברים למלכות ואמרו, המלכות אמרה, גזרה, יהודה שאילה התעלה. יהודה, רבי יהודה הכוונה, שהם זה, הם לא אומרים את זה בלשון רבי, אבל זה הכוונה לרבי יהודה. ודרך אגב, רבי יהודה שמוזכר פה זה רבי יהודה ברבי אלי, שקבור סמוך מאוד לצפת. והגמרא קרא לו רבי יהודה החסיד. אז אמרו המלכות, יהודה שאילה, מה הכוונה אילה? שיבח אותנו, התעלה. יוסי, רבי יוסי ששתק, יגלה לציפורי. שמעון, רבי שמעון, שגינה, יהרג. גזרה עליו המלכות שיהרג רבי שמעון. אזל הוא ובריאה תשו בי מדרשה כל יומה. רבי שמעון לקח את הבן שלו, רבי אלעזר, והלכו להתחבא בבית המדרש. וכל יום הייתה שולחת, אשתו של רבי שמעון, הייתה שולחת להם ריפתה וקוזה דמאיה וקרחי. היא הייתה שולחת להם אוכל כל יום לבית המדרש. תקיף הגזרה, הכוונה נודע להם, לרבי שמעון ולרבי אלעזר, נודע להם שהרומאים מגבירים את החיפושים אחריהם.
אמר רבי שמעון, אמר לרבי אלעזר, נשים דעתם קלה, דילמה מצערי לה ומגלי עליו. היא אמרה, אמא יודעת, אם הם מחפשים אותנו במסירות נפש, הם מוסרים את הנפש למצוא אותנו, אם הם יבואו אל האמא, הם, חלילה הם יענו אותה, היא תהיה חייבת לגלות איפה אנחנו נמצאים. לכן הם עזבו את בית המדרש, ואז לו וטשו במערתה, הלכו להתחבט במערה. אומרת הגמרא, התרחש לאוניסה, נשא נס במערה, עברי לו חרובה, ואין הדמיה. הנברא שם עץ חרובים, במערה נברא עץ חרובים, ומעיין. פתאום בקע מעיין של מים. 13 שנה, כמו שנראית לכם, 13 שנה הם היו שם, ומזה הם התפרנסו, מזה מה שהם אכלו 13 שנה. חרובים ושתו מים. מה עשו? הם ראו, הם ידעו שעכשיו אין להם קשר עם העולם, לא יהיה להם קשר הרבה זמן עם העולם. לכן, הגמרא אומרת, היו מורידים את הבגדים בבוקר, חפרו בור, היו מורידים את הבגדים בבוקר, נכנסים לתוך הבור ומתכסים בחול. הם מתכסים בחול, ושם יושבים עד הערב ולומדים תורה. לומדים תורה קבורים בחול. מי בדרך כלל לומד תורה שהוא קבור בחול? מתים, כן. וכך היה, כך כל יום הם, ככה הם עשו את זה. אומרת הגמרא, 12 שנה היו במערה. עתה אליהו, אליהו הנביא, וקמה פתחה דמערתה, עמד בפתח המערה ואמר, מן לודיע לבר יוחאי, דמת קיסר ובטל גזרתי. אליהו הנביא עמד בפתח המערה ואמר, מי יודיע לבר יוחאי שהקיסר מת ובטלה הגזרה? לכאורה, מיד מתעוררת השאלה. אליהו הנביא כל יום היה בא לשם, מלמד אותם תורה, כל ה-12 שנה הוא בא ללמד אותם תורה. למה הוא אומר את זה בצורה כזאת, מי יודיע לבר יוחאי? תודיע לבר יוחאי. באמת הוא מודיע לו, אבל בצורה יוצאת דופן. לך תגיד לרבי שמעון, בית הקיסר, בטלה הגזרה, אתה יכול לצאת. יצאו, שמעו את זה, רבי שמעון ורבי אלעזר שמעו את זה, יצאו. מה היו עושים? בואו נחשוב, באיזה מצב היו רבי שמעון ורבי אלעזר? 12 שנה, קבורים בחול, ומהבוקר עד הערב, ואליהו הנביא מלמד אותם את כל סודות התורה. 12 שנה לא ראו בן אדם, 12 שנה הם לא ראו אף אחד, לא ראו שום מציאות, שום עולם הזה. הבן ישחי כותב, בבן יהודע, לא במקום הזה, הוא כותב את זה במסכת בבא מציע, הבן ישחי אומר, הם היו כבר במדרגה של אדם הראשון לפני החטא. ביטלו את כל היצר הרע, כל האחיזת הנחש באדם הם ביטלו ב-12 שנה האלה. יצאו החוצה, הם היו מלאכים, מלאכים, קדושים, נוראים. אומרת הגמרא, ראו אנשים עובדים, חורשים את האדמה, זורעים. הקפידו עליהם, רבי שמעון ורבי אלעזר הקפידו עליהם, אמרו, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, מה, עוזבים את התורה, הם כבר ראו מה זה התורה, מה זה הקדושה, אומרים, עוזבים חיי עולם ועוסקים בזה, כל מקום שנתנו עיניהם, היו שורפים אותו, רבי שמעון ורבי אלעזר. יצא בת קול ואמרה, יצאתם מן המערה בשביל לשרוף את העולם, תחזרו למערה. חזרו למערה, אומרת הגמרא, היו 12 חודש במערה. אחרי 12 חודש, אמרו, משפט רשעים בגיהנום יהיו בעוד חודש. יצא בת קול ואמרה, צאו ממערתכם. אם נשים לב, 12 שנה הם היו במערה בגלל גזירת הקיסר. השנה האחרונה זה כבר גזירת הקדוש ברוך הוא. עוד שנה להיות שמה. וקצת נשאל את השאלה, מה הם אומרים? מה הם אמרו? איזה טענה? הייתה להם איזה טענה לרבי שמעון ורבי אלעזר? משפט רשעים 12 חודש, מה זה קשור? אתם רשעים? אתם דנים אתכם כמו רשעים? אבל רואים שהטענה הזאת התקבלה למעלה. ואמרו, יצא בת קול ואמרה, אתם יכולים לצאת מהמערה. אומרת הגמרא, שרבי אלעזר עדיין שרף את העולם, אבל רבי שמעון היה מרפא. אז בשמיים נתנו להם להישאר בחוץ. למה? כי זה כבר בעיה של חינוך. זה האבא, יחנך את הבן שלו, זה כבר לא... זה כבר, הקדוש ברוך הוא לא מתערב. בבעיה של חינוך, הקדוש ברוך הוא לא משתתף. וכך היה, שרבי שמעון מרפא, רבי אלעזר שורף ורבי שמעון מרפא. יום אחד, אומרת הגמרא, בעדי פניה דמלי דשפטה.
זה היה לפני כניסת שבת. התרגום זה הכוונה לפני כניסת שבת. חזו ההוא סבא, דעה ונקי תרי מדני אסה ורעית בין השמשות. הם ההוא אדם זקן, שאוחז שתי אגודות של הדסים ביד ורץ. שאלו אותו סבא, למה לך? כל זה לא בשביל מה יש לה? למה אתה לוקח את זה? אמר להם, לכבוד שבת. כלומר, לברך על ההדסים לכבוד שבת, על הריח. אמרו לו, תסגיל לך באחד, בשביל מה תצטרך שתי אגודות הדסים? מספיק לברך, מספיק אגודה אחת. אמר להם, הסבא אמר להם, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. זכור את יום השבת, שמור את יום השבת. אז אחד כנגד זכור, כנגד שמור. אמר רבי שמעון, אמר לרבי אלעזר, חזי כמה חביבים מצוות על ישראל. בוא תראה כמה מצוות חביבים על ישראל. ויתיב דעתיו של רבי אלעזר. מה הכוונה? התיישבה דעתו של רבי אלעזר, הוא הפסיק לשרוף את העולם. במעשה הזה הוא הפסיק לשרוף את העולם. לכאורה, יש פה יותר, אנחנו נראה, יש פה כמה וכמה שאלות קשות, אבל מה יישב את דעתו של רבי אלעזר כל כך, שהוא ראה את הסבא, רץ עם האגודות הדסים. מעשה יפה, אין ספק, להיכנס לשבת עם הדסים כדי לברך עליהם זה מעשה יפה. מה כל כך גדול במעשה הזה שהתיישבה דעתו של רבי אלעזר? רבי שמעון לא יכל להראות לו יהודים עוסקים במצוות, אולי קמחא דפסחא, מצוות צדקה, חסד. למה דווקא הדבר הזה כל כך יישב את דעתו של רבי אלעזר? עכשיו, בעזרת השם, נתחיל לחזור. קראנו את הסיפור, עכשיו נתחיל ללמוד אותו. הגמרא מתחילה ששלושת החכמים ישבו ודיברו על מעשיה של אותו האומה, של רומי, כמו שכל המפרשים מסבירים שזה הכוונה על רומי. שתי נקודות לשים לב שתי נקודות. אחת, כל המהלך של הסיפור הזה, השם רומי לא מוזכר. בהתחלה היו מדברים ממעשיה של אותו אומה, ולאחר מכן הגמרא, לשון בגמרא, נודעו הדברים למלכות וגזרה המלכות את הגזרות שלה. רומי לא מוזכר פה, בכל אורך המהלך. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, שזה קושייה שלמעשה המפרשים של הגמרא מקשים את הקושייה הזאת. המהרש"א פה על המקום, אחד מגדולי המפרשים, שואל את השאלה הזאת. בגמרא במסכת עבודה זרה כתוב שלעתיד לבוא, עתידים האומות לבוא לפני הקדוש ברוך הוא לדין על מעשיהם. הגמרא שם במסכת עבודה זרה אומרת איזה אומה נכנסת ראשונה לדין? רומי, יש לה חשיבות, אז דנים אותה ראשונה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה יש לכם להגיד? אמרו לו, בנינו מחצאות, בנינו קשרים, עשינו שווקים, אנחנו רוצים שכר על זה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בשביל מה עשיתם את כל זה? לעדן את עצמכם, לשים זונות בשביל הכספים, כל זה עשיתם את זה בשביל עצמכם. יצאו בבושת פנים מהבית דין של מעלה. כך אומרת הגמרא. כמובן שמיד מתעוררת השאלה, והמהרש"א שואל את זה פה, המהרש"א שואל, לכאורה מיד מתעוררת השאלה, הרי מה שרומי טענה, לפי הגמרא, מה שהרומי תטען ביום הדין, מה שהיא תטען זה מה שרבי יהודה אומר. רבי יהודה בעצם אומר את הטענה של רומי, הוא מסכים עם רומי רבי יהודה, איך זה יכול להיות? ומה התשובה של הקדוש ברוך הוא לרומי? מה שרבי שמעון אומר, שכל מה שהם עשו זה היה להנאתם. לכאורה זה קשה. איך יכול להיות שרבי יהודה אומר את דברי מלכות רומי לעתיד לבוא ביום הדין? וכי הוא מסכים איתם עם הטענה הזאת? עכשיו רבי יהודה ידע את הגמרא במסכת העבודה זרה. הוא ידע שרומי תיתן את זה וכן הלאה. באמת זה קושייה גדולה. הרי לא יכול להיות, אם נזכור שהרומאים, הם היה פה נערות של דם. בזמן של זה כתוב, הגמרא אומרת שבביתר הם הרגו שם מיליונים. בביתר היה נחל של דם שהם היו משקים את השדות מהדם של זה. לא, איך יעלה על הדעת שרבי יהודה ישבח את הרומאים? זה כמו שמישהו עכשיו יגיד, תשמע, הנאצים בנו זה ערים גדולות, הם המציאו, קידמו את הטכנולוגיה. מה זה? זה עמלה גמור. אז זה שאלה על רבי יהודה. המהרש"א מתרץ תירוץ. המהרש"א אומר שבאמת רבי יהודה ודאי שלא לא סובר את זה, אלא הוא פחד מהרומאים. באמת, המהרש"א זה מגדולי המפרשים של הגמרא. אבל הוא יושב עם רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי. מה יש לו עכשיו בשיחה הזאת לפחד מהרומאים? נכון שבסופו של דבר זה הדברים נודעו, אבל אחרי הכל
רבי יהודה אומר לרבי שמעון בר יוחאי ולרבי יוסי דבר מפחד? מלא, אם הוא צריך לדבר בציבור גדול, אנחנו יכולים להבין. אבל הוא מדבר בסך הכל עם רבי שמעון בר יוחאי ועם רבי יוסי. מה הפחד הגדול עד כדי כך הוא פחד שהוא יגיד דברים הפוכים מהמציאות? באמת זה קושיה, זה קשה הדבר הזה. אמרנו, כתוב הרבה בספרים הקדושים שכל מדרשי הגמרא, בפרט האגדתות, זה הכל רמזים לדברים רוחניים מאוד מאוד עליונים. עכשיו נראה מהלך פה בגמרא שהוא מהלך אחר לגמרי, וקצת להתבונן ברובד הפנימי של כל ההשתלשלות של המאורעות. החכמים אחרי החורבן, וכמו שאמרנו קודם, שלושת התנאים, רבי שמעון, רבי יוסי ורבי יהודה, הם היו זמן קצר אחרי חורבן בית המקדש השני. בכמה מקומות רואים שהתנאים ידעו שעם ישראל הולך לגלות קשה מאוד. הם ידעו את זה. והם בעצם דנים פה בשאלה אחרת. לא, הם לא דנים ברומי. מה יש לדון ברשעים כאלה? אין מה לדון ברשעים כאלה. חכמים לא יושבים ומדברים פוליטיקה, זה תנאים. הכתב שבתנאים מחיי מתים. הם לא יושבים עכשיו לדבר על פוליטיקה. מה קורה? הם באמת מדברים דבר אחר לגמרי. והם כתוב הרבה בספרים הקדושים, רבן ארי ועוד כותבים שהתנאים אחרי החורבן הם ידעו שעם ישראל הולך לגלות מאוד קשה, וכל המעשיהם זה היה איך לעזור לעם ישראל בכל זמן הגלות הקשה. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור? ולכן השיחה הזאת הייתה איך מתמודדים עם המציאות של הגלות הקשה. לכן הם אומרים, מדברים ממעשיהם של אותה אומה זאת. ברמז, בסוד, מה זה אומה? אומה, גימטריה של אומה, זה 52. זה שם בן. יש שם קדוש שנקרא, אצל המקובלים זה נקרא שם קדוש, שם בן. השם הזה זה השם שמנהיג את העולם. למעשה, הם שואלים שאלה אחרת. איך אנחנו מתמודדים עם המציאות של ההסתרת פנים? של הגלות הקשה שעם ישראל הולך לרדת, הם ידעו להרבה הרבה מאוד שנים, להרבה דורות הם ידעו את זה. הם שאלו, איך אנחנו מסתכלים על הקשיים ועל הצמצומים, ההסתרות שיהיה בתוך הגלות? מה שרבי יהודה אומר, בוא ראה כמה נעים מעשיה של אומה זאת, הוא אומר פה יסוד מאוד גדול, זה כתוב גם בליקוטי מהר"ן. הוא אמר, צריך לחפש את הנקודה הטובה בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, גם בזמן ההסתרה. זאת אומרת, לחפש את הנקודה הטובה, זה לא עצה לשרוד, זה בעצם עצה ודרך לתקן. לתקן את ההסתרה, זה על ידי שאנחנו מחפשים את הטוב של הקדוש ברוך הוא, שגנוז גם בתוך ההסתרה והצמצום. אז זה מה שרבי יהודה אומר. אומר רבנו, בליקוטי מוהר"ן, אומר, כשאדם מחפש את החסד, את הנקודה הטובה בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה, רבנו אומר, מתלבנים המוחות, המוח שלו מתלבן, ואז הוא זוכה לתיקון הדיבור. עכשיו הרבן אומר שהאדם שהולך בנקודה הזאת לחפש תמיד את הטוב שבהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא זוכה לראש דברך אמת. מה זה ראש דברך אמת? הראש יהיה קשור עם הדיבור, זה ראש דברך, וזה יהיה דיבורים של אמת. זה לא פשוט לזכות לדיבורים של אמת. הרבה דיבורים בעולם זה דיבורים של צפצופים, רבי נתן כותב. זה צפצופים של ציפורים, כמו שציפורים בצפצפות. זה הרבה דיבורים, יש לנו צפצופים בעוד. אדם יושב, יכול לשבת 6 שעות על פוליטיקה. מה נתניהו אומר, מה החבר שלו אומר, מה זה אומר. עכשיו כל זה בעצם, זה לא מעלה ולא מוריד כלום. אין לזה שום טעם לדיבורים האלה. אז רבנו אומר, איך אדם יזכה לדבר דיבורים של אמת? דיבורים של אמת זה לדבר, לראות את האמת של הבריאה, של העולם, של המציאות, של כל מה שקורה, זה לראות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. אז על ידי שאדם, רבנו מחדש את זה, על ידי שאדם זוכה לראות את הטוב שבהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא זוכה, רבנו קורא לזה ללבן את המוחין, ואז זוכה לתקן את הדיבור וראש דברך האמת. לכן, שהמלכות שמעה שרבי יהודה הולך בדרך הזאת לשבח, רבי יהודה אילה, את מי הוא אילה? את מי הוא אילה? את המלכות של הקדוש ברוך הוא, שנחפש את הטוב של המלכות של הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, יתעלה, גזרה עליו המלכות שיתעלה. מה זה יתעלה? מה הכוונה יתעלה? אומרת הגמרא, המלכות גזרה על רבי יהודה להיות ראש המדברים בכל מקום.
זה היה הגזירה של המלכות. באמת, הרומאים באמת גזרו שרבי יהודה, בכל האספה של חכמים, היה גזירה של הרומאים, שרבי יהודה יהיה, כל פעם שיתחילו חכמים לדבר, לא משנה באיזה נושא, רבי יהודה הראשון. זה הגזירה שהם גזרו עליו, לטובה. אבל גם שהרומאים באמת גזרו את זה בפשט, אחרי הכל, הם לא מציאות, לב מלאכים ורוזנים ביד השם. הקדוש ברוך הוא גזר את הגזירה הזאת, בגלל הדרך הזאת של רבי יהודה. זה רבי יהודה. רבי יוסי שתק. רבי יוסי מקיים למעשה תורה ו' בליקוטי מוהר"ן, ישמע עיקר התשובה, ישמע בזיונו דום ואשתו. כאשר עוברים על האדם, על עם ישראל, הסתרות, צמצומים ודינים, שימו לב, רבי יוסי לא אומר מה שרבי יהודה אומר. רבי יוסי אומר מהלך אחר, אומר עניין של השתיקה. יש פה שאלה. לכאורה רבי יהודה אמר נקודת אמת מאוד גדולה. אתה רואה הסתרה, תחפש את הטוב הגנוז. למה רבי יוסי לא מסכים עם רבי יהודה? למה רבי יוסי אומר דרך אחרת? רבי יוסי אומר, הדרך להתמודד זה על ידי שתיקה. מדוע? מה הסיבה של רבי יוסי? בעצם, למה לשתוק? אפשר להגיד דברים טובים. אפשר לחפש את הטוב פה. אבל באמת רבי יוסי אומר יסוד מאוד מאוד גדול. רבי יוסי אומר פה יסוד מאוד גדול. ודאי שכשאפשר לקיים את דברי רבי יהודה, למצוא את הטוב הגנוז בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, ודאי צריך לעשות את דברי רבי יהודה. מה אומר רבי יוסי? לא בכל מקרה ולא בכל מצב אדם יכול לראות את הטוב הגנוז. למה? לפעמים אם האדם קיבל איזה צמצום, מישהו שיבח אותו, הגיע הביתה, קיבל איזה סדרה של מחמאות, אולי חבר, אולי מישהו, עכשיו באותו רגע המלחמה של האדם זה לא לחפש את הטוב שיש באותה נקודה, המלחמה של האדם לא לראות באותו רגע. האדם עכשיו רוצה לשים מטעני חבלה, לפוצץ פה את הבית עם כוונות. יש כוונות וייחודים לפוצץ בתים או לפוצץ אנשים. אומר רבי יוסי, תדע לך, יש מצבים שאתה לא תוכל למצוא את הטוב בכל אדם. מה תעשה אז? תשתוק. בדרך כלל, מתי זה קורה הדבר הזה? שהאדם עובר איזה צער שגורם ללב שלו, המטפלים קוראים לזה הצפה רגשית. מה זה הצפה רגשית? כל הכעסים, ההקפדות, הקינה, העצבות עכשיו מהלב. אתם יודעים, לפעמים הים סוער, יש גלים גבוהים, לפעמים יש בים גבוהים. מה זה גלים גבוהים בים? זה רגשות גבוהים עולים למוח. אז תודה. עולים רגשות מהלב אל המוח, וצריך לדעת כלל גדול מאוד. ברגע שהאדם הוא מוצף בעולם הרגש שלו, כעס, הקפדה, קינה, עצוב, מה שחושבים ומדברים באותו זמן, צריך לדעת שזה שטויות והבלים. זה דמיונות. זה כלל גדול, זה מתמטיקה. 1 + 1 = 2, לא שינו את זה. אני למדתי עם הבן שלי, אז הוא אמר לי שהרבא שלו לימד 1 + 1 = 2. אמרתי לו, ברוך השם, אני רואה שכבר עשרות שנים זה עוד לא השתנה כבר הדבר הזה. אז כאן צריך לדעת כלל גדול. יש הצפה רגשית, האדם באותו זמן חושב שטויות ומדבר שטויות. לפני כמה חודשים הייתי באיזה בעיה של שלום בית, והבעל הוא מאוד צדיק, אבל הוא גבורות, הוא אש. האישה לא מדברת לפי כבודו, היא כן צריכה לדבר לפי כבודו. אנחנו לא אומרים הוא צודק, אבל לא תמיד היא מצליחה. עכשיו רק קורה איזה מצב בבית, והוא שורף את הבית. זה לא שורף בפועל, אלא הכוונה, מקפיד וכועס. אז אמרתי לו את היסוד הזה, אמרתי לו, תראה, ברגע שאתה נפגע, אתה כועס, עכשיו מה שתדבר עם אשתך זה שטויות. אמר, אני אגיד לך את האמת, שזה קורה, אני לא מצליח לשתוק. אמרתי לו, רבי יוסי אומר שצריך לשתוק במצב הזה. אומר לי, תראה, אומר לי, אני לא חולק עליך, אבל אני לא מצליח לשתוק. עכשיו, אני מכיר אותו, באמת הוא אש, הוא טיפוס של אש. זה, בהתחלה, אמרתי לו, למה אתה ככה כל כך מתקיף וזה? אתה יודע, רבנו אמר, ברוך השם, יודעים, מתבודד, לומד תורה. אמרתי לו, תגיד, למה אתה זה? אתה לא זוכר שרבנו אמר בתורה ו', בעיקר התשובה, שמע בזיונו אדום וישתוק? אז הוא, זה קושייה, הקשיתי עליו קושייה, אבל הוא תירץ אותה. מה הוא תירץ? הוא אמר לי, רבנו לא התכבד על אשתי. זה לא על זה הולך. טוב, ברוך השם, למדנו בעיון את תורה ו', את היסוד הזה בתורה ו', הוא קיבל שהוא כן צריך לשתוק.
הוא אמר לי, בסדר, אני מקבל שאני צריך לשתוק, אבל מה אני אעשה? לפעמים החץ כל כך מדויק ששולחים לי, אז אני לא מצליח לשתוק. אז אמרתי לו, טוב, ראיתי שהוא באמת לא יכול לשתוק, אז אמרתי לו, תשמע, מתי שאתה מתחיל לדבר, אתה רואה שאתה לא יכול? אז אמרתי לו, תשמע, תשמע עצה. תגיד לי, אשתך, לפני שאתה מתחיל עכשיו לצאת ולחוס ולהקפיד ולהגיד את כל מה שיש לך להגיד, תגיד לה, אשתי, עכשיו אני במצב של הצפה רגשית, אני כועס, אז אני לא יכול לשתוק, ורק אני מודיע לך מראש שכל מה שאני הולך לדבר איתך זה הכל שטויות. אחרי כמה ימים פגשתי אותו, הוא אומר לי, מה, אני רוצה לספר לך משהו. קרה המצב הזה, ונזכרתי בעצה, אז עצרתי לשנייה, ואני יודע שעכשיו אני הולך לצאת בכל הכוח, אבל עצרתי לשנייה, אמרתי לה, תשמעי, זה שמעתי עצה מברסלב, עכשיו אני נמצא בכעס, בהקפדות, אני לא יכול לוותר ואני לא יכול לשתוק, אבל תדעי לך מראש, אני מודיע לך שכל מה שאני הולך לדבר זה הכל שטויות. הוא אמר לי, איך שהוא אמר את זה, הוא והיא התגלגלו מצחוק. היה שלום בבית. אז זה מה שרבי יוסי אומר, רבי יוסי אומר, הוא לא חולק על רבי יהודה. הוא אומר, אם אפשר, אם האדם נמצא במצב נפשי, שיכול לחפש ולראות את הטוב בכל דבר, ודאי שילך כמו שרבי יהודה אומר. רבי יוסי מגלה שיש מצבים שהאדם לא יוכל לחפש את הטוב. ואדרבה, ואם הוא עכשיו ינסה לחפש את הטוב, אז יתעורר אצלו עוד יותר הכעס וההקפדה. יש מצבים, אל תחפש את הטוב, אבל תשתוק. אל תענה כלום, אל תדבר במצב הזה. זה כמו שאם חס ושלום, שורפים בן אדם. תראו, עכשיו בן אדם נשרף. מרגיש את כל השריפה, יעבור לידו איזה ברסלבר כזה חמוד, כזה צעיר, ויגיד לו, אחי, הכל לטובה. יש אכזריות יותר גדולה מזאתי? להגיד לו את זה עכשיו. בוא כנס המדורה ותגיד לי אם הכל לטובה. מתוך המדורה תגיד הכל לטובה. אז זה הכוונה שיש מצב שצריך לשתוק. אז זה בחינה נוספת. רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא אומר? כל מה שתקנו, לא תקנו אלא לצורך עצמם. לא מלמד עליהם זכות. יוצא בדין קשה על הרומאים. זה בחינת דין על הרשעים. רבן אומר, בליקוטי מוהר"ן, שמאוד מאוד לא פשוט לעורר דין על הרשעים. למה זה לא פשוט? זה לא מה שאנחנו מדברים, אנחנו מדברים מתוך הקפדות, זה לא זאת הכוונה. צדיקים גדולים, שהם באמת נקיים, מאוד זקים, מאוד מאוד מסוכן אצלהם לעורר כתרוג על הרשעים. למה? מה הסיבה? אז רבנו הביא, כתוב בזוהר הקדוש, שאם הצדיק מעורר דין על הרשעים, מה אומרים לו? אתה מעורר דין על הרשעים? טוב, בוא נבדוק אותך. בוא נראה איפה אתה אוחז. אתה טוען שהם לא מכוונים, הם נועפים, הם גנבים, הם שקרנים, הם רמאים? בסדר, בוא נתחיל לראות. נעיין בתיק שלך. אם התיק שלך נקי, נתייחס בעצם לטענה שלך. אולי אתה גם כלול בתוך המהלך הזה. לכן מאוד מאוד קשה לעורר דין על הרשעים. אבל יש צדיקים שהם בחינת הזה שורש הגבורות, ולמעשה זה העבודה שלהם וזה התיקון שלהם בעולם, לעורר דין על הרשעים. אבל ברגע שהם הולכים בדרך הזאת, רבנו הרי אומר, למה רבי שמעון הולך בדרך הזאת, רבי יוסי הולך בדרך הזאת ורבי יהודה הולך בדרך הזאת? מה הסיבה? אז רבנו הרי כותב שכל צדיק הולך ופועל בעולם לפי שורש נשמתו. אין לו בחירה בזה. רבי שמעון לא יכול ללכת בדרך של רבי יהודה, ורבי יהודה לא יכול ללכת בדרך של רבי שמעון. רבי יהודה, מה זה רבי שמעון בר יוחאי? שלפת חרב, נעזרת בגבורה, ושלפת חרב מתארה, וזה המרגיז ממלכות. זה הכל עניין של גבורות, רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, מצד שורש הנשמה שלו, הוא מונע בדרך כזאת. הוא מונע בדרך כזאת של ללכת בדרך של הגבורות. אבל אם אתה הולך בדרך הגבורות, אז אתה צריך להיות, אז איפה הבחירה של הצדיק? איפה הבחירה של רבי שמעון? תהיה ראוי באמת לעורר גבורות. אתה חייב לעורר גבורות, אז אתה גם חייב לעשות את העבודה של להיות ראוי לעורר גבורות. מה העבודה של זה? מה הבחינה הזאת? האדם צריך להמית את עצמו באוהלה של תורה. כמו שכתוב, אדם כי ימות באוהל, באוהלה של תורה. מה הכוונה להמית את עצמו באוהלה של תורה? תורה מחיה, תורה, מה אנחנו אומרים על התורה? כי היא חיינו באורך ימינו. להמית את עצמו על התורה, מה הכוונה? הכוונה להמית את עצמו על התורה,
שעל ידי לימוד תורה במסירות נפש, אז אדם עובר את התיקון של המיטה. למה הקדוש ברוך הוא גזר גזירה של מיטה על העולם? כי אפילו שהאדם יהיה הצדיק הכי גדול ויעבוד על עצמו, תמיד יש בחינה של רע שנשאר באדם מצד חטא אדם הראשון. חז"ל קוראים לזה משחא דחביא. משחא דחביא זה נגיעת היצר הרע באדם. בהכרח, אדם לא יכול בשלמות. בוא נגיד, אולי יש מקרים מסוימים שכן, אבל בדרך כלל. בדרך כלל זה כך, שאדם לא יכול לתקן את עצמו, לכן כתוב במדרש רבה, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו. אומרים המפרשים, מי זה חסיד שבחסידים? ישי, אבי דוד, שמת בעטיו של נחש. אז רבי צדוק מסביר, מה זה מת בעטיו של נחש? מכיוון שהוא בתוך הבריאה, לא היה לו חטא אחד כל ימי חייו. ישי היה כזה צדיק, הוא פעם אחת לא חטא. היה ירא שמיים מאוד גדול ישי, היה אחד מגדולי ישראל גם באותו הדור. אז אומר רבי צדוק הכהן, שכוונת המדרש מת בעטיו של אותו נחש, מצד הגזרה של חטא אדם הראשון. למה? כי ברגע שאדם הראשון חטא, כל הנשמות היו כלולים באדם הראשון, ולכן היה החטא. מה חז"ל אומרים, אדם כי ימות באוהל שימית עצמו באוהלה של תורה? שיש מדרגה, כמובן שזו מדרגה מאוד מאוד גבוהה, זה לא רוב העולם, בפרט בדור שלנו קשה לו להגיע למדרגה הזאת, אבל שהוא יכול לעבור תיקון המיטה, יכול לעבור תיקון המיטה על ידי לימוד התורה, אבל במסירות נפש עצומה. זה בדרך כלל, אני לא אומר את זה ב-100%, אבל בדרך כלל בדור שלנו זה לא זה התיקון שלנו. זה, אולי יש צדיקים מיוחדים שכן, אבל לא, רוב הדור זה לא כך. אבל הרבי שמעון בר יוחאי הבין שהוא שמע שגזרה עליו המלכות, הוא לא מפחד מהרומאים, הוא גם מבין שהרומאים זה לא הם המציאות. זה לא הרומאים זה המציאות. הוא הבין שהוא חייב להיכנס עכשיו לבית המדרש, לא לצאת. הם לא עשו מעצר בית, קיבלו מעצר בית מהמלכות, מבית המדרש, הוא ורבי אלעזר הצטרף אליו. כשהתגברה הגזרה, מה הבין רבי שמעון בר יוחאי? שזה לא מספיק. צריך עוד יותר להיכנס לבחינה אדם כי ימית עצמו, באוהלה של תורה. ואז הם ברחו למערה, קברו את עצמם בחול, כדי לקיים כפשוטו, אדם כי ימות באוהל. אף אחד בכל הדורות לא עשה את התיקון הזה, אדם כי ימות באוהל, כמו רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר. הגמרא בהמשך אומרת שגדל האור של רבי שמעון בר יוחאי כבר היה בבחינת חול, ערוגות חול, היה אפשר לגדל שם פרחים על האור של רבי שמעון. נעזרת בגבורה, שלפת חרב מטהרה, זה בשיר על רבי שמעון. רגע, מיד. שנייה, נדבר על זה. כן, אני אומר, אבל שאלת ראייה, זה סימן, זה סימן נכון. אבל הראייה, אנחנו לומדים את זה מתוך השיר של נעזרת בגבורה, שלפת חרב מטהרה, מרגיז ממלכות. אתה רואה שהוא גבורות גדולות היה רבי שמעון בר יוחאי. אבל רבי שמעון בר יוחאי הבין שכדי לעשות את התפקיד שלו, הוא חייב לקיים את המיטה בשלמות מאוד גדולה. זאת אומרת, זה צורך הדורות, זה צורך עם ישראל שהוא ייכנס לכזאת עבודה. ברגע שהצדיק נכנס לכזאת עבודה, ובאמת רבי שמעון זכה לזה, רבי שמעון ורבי אלעזר זכו לזה, אני יכול לפתור את העולם מן הדין, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הוא באמת זכה לזה. איך הוא תיקן את העולם? באיזה אופן הוא תיקן את העולם? התיקון של העולם זה על ידי גילוי התורה. ככל שהתורה יותר מתגלית, ככה נעשה תיקון העולם. לכן, ב-13 שנה שהם היו במערה, אז התגלה להם הזוהר הקדוש, כל סודות הזוהר הקדוש. הזוהר נכתב אחר כך, כי לא רבי שמעון כתב את הזוהר. זה לא בעד, נכון? ברוך אתה מלך העולם שהכל מיום דורו. רבי שמעון בר יוחאי בעצמו לא כתב את הזוהר. בדרך כלל לצדיקים גדולים קשה לכתוב חידושי תורה. גם רבי נוערי לא כתב. היה אחד התלמידים, רבי אבא, הוא היה סופר שכתב את הזוהר. אבל כל סודות הזוהר התגלו בזמן הזה שהם היו במערה. הזוהר למעשה זה סוד הגאולה. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שככל שמתגלה
סודות הזוהר, ענייני הזוהר, כל הקבלה זה בעצם גילויים של הזוהר. זה התחלת הגילוי, זה היה הזוהר הקדוש. רבנו ארי, רוב התורות שלו זה פירושים על הזוהר. אז הוא ממשיך, ואחר כך הרמח"ל ועוד, כל הצדיקים, כל פעם גילו ועוד. אז התחיל הכל בעצם, כל תיקון העולם על ידי הזוהר הקדוש, זה הכל התחיל ב-13 שנה של המערה, שהם התחברו במערה. לכן... שמעון הרב אמר שהוא דיבר על הרשעים? מה? כי אז הרב אמר שיש הנהגה של שם בן, שכאילו כל הצדיקים, זה היה תגובה כלפי ההנהגה, כלפי מלכות השם כביכול. כן. ביהודה שהרוויח חיפש טוב בהנהגה, ורבי יוסי שתק על הביזיון כי ההנהגה הייתה שם. כן. והוא מתגרה ברשעים, נכון, זה נכון. מה זה מתגרה ברשעים? כביכול זה מול כלפי ההנהגה. לא, אז הרשעים, יש רשעים בעולם, יש רשעים בעולם, ויש צדיקים... ההסתרה היא בגלל הרשעים הזו. כן, כן, בדיוק. זאת אומרת, זה שלוש דרכים שונות לגמרי איך להתמודד עם המציאות של ההסתרה. עכשיו, נגיד, זה כתוב, הרבה בזוהר כזה שכתוב, למה זה קשה מאוד, למה, אחת הסיבות, למה קשה להתגרות ברשעים? למה זה גם מסוכן להתגרות ברשעים? אמרנו, סיבה אחת, אומרים להצדיק, בוא נראה אם אתה ראוי בכלל לעורר דין. א', ב', הנקודה השנייה זה, שזה צריך דעת גדולה מאוד לדעת איך להתגרות ברשעים. כי כל עוד העולם לא בתיקון, אז הרשעים הם צורך גבוה. ההנהגה צריכה אותם. יש בחוץ צריך אותם. זה לשון של רבנו ארי. אומר, הקליפה, הסיטרא אחא, צורך גבוה. צריך אותם. צריך אותם. לכן, גם כשנלחמים איתם, צריך לדעת עד כמה ואיך. זה עמוק מאוד למלחמה. אנחנו רואים את זה בכמה פעמים. למשל, כשמשה, במלחמת עמלק, אז כתוב, כאשר ירים משה את ידו וגבר ישראל, וכאשר יוריד, גבר עמלק. כולם שואלים את השאלה, למה משה הוריד את הידיים? אתה מרים את הידיים, היו חור ואהרון איתו. הם עזרו לו להרים את הידיים, אז הוא יכול להרים את הידיים למעלה. תרים את הידיים ותילחם, שיגמרו את עמלק. אז כתוב בספרים הקדושים, שמשה ידע שאסור לו לגמור את עמלק. זאת אומרת, הוא ידע לצמצם את המלחמה כנגד הזה, כנגד הרשעים. יעקב עשיו מה? יעקב עשיו. שמה? כן, נכון. כן, נכון. אם זה מלחות, אז כאילו איך המלחות רצתה, אמרה שרבי שמעון יארג. יארג, רבי שמעון, אתה נכנס למלחמה, שלף את החרב מטהרה. אז הכוונה יהרג, תמיד את עצמך באוהלה של תורה. לא כפשוטו יהרג. השכינה לא גזרה עליו להרג. כי באמת אם הייתה גוזרת עליו להרג, אף אחד לא יכול להציל, זה הקדוש ברוך הוא. אבל רשעים מישראל או רשעים של השכינה? גם וגם, גם וגם. רגע, סליחה, שלא ניכנס, אני רוצה להגיד משהו. קודם כל זה גם וגם, כמובן שזה לא אותו בירור. זה שתי קטגוריות שונות לגמרי, בין ישראל לגויים. אבל בוא ניקח את הדברים כפשוטם, שזה הולך באמת על אומות העולם, על הרשעים שבאומות העולם, כפשוטו. לכן, רבי שמעון ורבי אלעזר, בפרט רבי שמעון, הוא ידע את הסוד הזה. רבי שמעון היה תנא האלוקי, הוא ידע את הנקודה הזאת. לכן הם הלכו להמית את עצמם כפשוטו בתוך זה. אף אחד, אנחנו לא יודעים בהיסטוריה שמישהו למד תורה בצורה כזאת. להיות 13 שנה קבור בתוך חול. כמו שרבי פנחס בן יאיר שראה אותו, בכה, ביום אחד הוא ראה אותו במרחץ, את רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא ראה את האור שלו, הגמרא אומרת, שרבי פנחס בן יאיר התחיל לבכות, ונפלו דמעות, אז צריך להבין עד כמה הוא בכה. הוא כל כך הזדעזע, שהוא ראה את רבי שמעון. נפלו דמעות על האור של זה, של רבי שמעון, והוא התחיל לצעוק רבי שמעון מכאבים, כי דמעות הם מלוכים, הם שרפו לו את האור. אמר לו, רבי פנחס בן יאיר אמר לרבי שמעון בר יוחאי, אוי לי שראתיך בכך. אמר לו, אוי לי אם לא היית רואה אותי בכך. אז הגמרא אומרת שם, הגמרא אומרת, שכל מה שהוא השיג את התורה זה היה בזכות הנקודה הזאת, המלאך הזה. אז כמו שאמרתם, מה שכתוב בגמרא, נברא לו עץ חרוב ואין הדמיה, זה באמת יש פה רמזים גדולים על כל העבודה. חרוב, קודם כל, נכון, זה גרמטריה גבורה. חרוב זה הזוהר בגימטריה.
217, ברובה, מאלף בסוף. זה הזוהר. יפה, יפה. הזוהר. גם שנכתב הזוהר, אז רבי שמעון אמר את הלשון הזאת, בהאי חיבורה איפקון מגלותה. מה הכוונה? בחיבור הזה של הזוהר, זה יצאו מהגלות. אז יש שתי פירושים. פירוש אחד אמרנו, זה הולך על הזוהר הקדוש. חיבור שני, פירוש שני, זה הכוונה בחיבור נשמות ישראל ביחד, באהבת ישראל, איפקון מגלותה. אז זה באמת הלשון חרוב, זה מרמה שהוא הלך למערה כדי לתקן את חורבן העולם. העולם נחרב. בחורבן בית המקדש, הכל השכינה יצאה לגלות, עם ישראל יצאה לגלות נוראית כמו שאנחנו רואים. אז הרבי שמעון הלך לתקן את העולם החרוב, את החורבן של העולם. ואיך הוא תיקן את זה? על ידי חיבור. את החרוב הוא הפך לחיבור. חיבור הזוהר וחיבור נשמות ישראל. לכן אמר רבי שמעון בהר יוחאי, בזוהר כתוב, ענן בחביבות התליה. אנחנו תלויים בחביבות, הכוונה באהבת החברים שהייתה ביניהם. ואין הדמיה, זה אין מים אלא תורה, זה התורה שהתגלתה לרבי שמעון בשנים שהיה במערה. אז ככה הם למדו תורה. אחרי 12 שנה, אמרנו, רבי שמעון היה מלאך אחרי 12 שנה. והם לא יכלו לסבול את ההסתרה של העולם. כשמלאכים באים לעולם, קשה להם לבוא לעולם הזה, זה לא פשוט. אנחנו כבר קשורים פה, אבל מי שרואה את האמת, רואה את העולם הרוחני העליון, העולם הזה זה דבר נורא, ההסתרה הזאת. לכן הם הקפידו, הם הקפידו, ששרפו כל מקום רבי שמעון ורבי אלעזר. הבת קול אמרה, לא בשביל זה, לא בשביל זה הייתם במערה כל השנים, תחזרו. תחזרו, עוד שנה אחת, שכמו שאמרנו, זה בגזירת הקדוש ברוך הוא, לא בגזירת הקיסר. זה כבר בגזירת. מה זה? מה זה הבחינה הזאת? הבחינה הזאת, ש-12 זה מרמז על, זה בקבלה זה נקרא תיקון התפארת של תיקון מידת התפארת. הצדיק שזוכה לתפארת דאצילות, והם זכו לתפארת דאצילות, זה מדרגה נוראית, אבל זה לא צדיק האמת. יש מדרגה יותר גבוהה, שאז הצדיק עולה ליוד ג' מידות של רחמים, ליוד ג' מידות של רחמים, שזה כנגד, זה נקרא כנגד הדקנה, הזקן, זה היו ג' מידות של רחמים, ואז אף על פי שהוא מלאך מצד הקדושה שלו, הוא קונה את הרחמים על העולם. הוא זוכה לרחם על העולם. איך הוא זוכה לרחם על העולם? זה בעצם קשור קצת למה שראינו שבוע שעבר בפרשת שופטים של פרי הארץ, שהצדיק רואה, אני מלאך, קדוש, טהור, אין, העולם התבטל לגמרי. אבל כל מה שזכיתי לזה, מצד מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. כשהצדיק רואה את זה, שזה מתנת חינם מצד הקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר, רגע, אז למה הקדוש ברוך הוא נתן לי את המתנה הזאת ולא למישהו אחר? ובזה, כמו שפרי הארץ אומר, בזה מתקשר עם אהבת ישראל, וזה סוד הרפואות שרבי שמעון בר יוחאי יכול לרפות את העולם. אחר כך, אחרי 13 שנה, גם אם נזכור מה שפרי הארץ כותב, שהצדיק, איך הצדיק זוכה להשיג את המדרגה הזאת של ההתקללות עם כל נשמות ישראל ואהבת ישראל, איך הוא זוכה להשיג את זה? מצד שהוא רואה, הוא מזהה את היצרה שיש בו, מה היה, איפה הוא היה יכול להגיע, ומה שהוא לא מגיע זה רק מרחמים של הקדוש ברוך הוא. לכן, מה הם אמרו? אחרי 12 חודש, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? משפט של רשעים בגיהנום 12 חודש. מה רבי שמעון מזהה? רבי שמעון מזהה, נכון שאני מלאך קדוש וכבר אין לי שייכות עם העולם הזה. אבל מצד מה זה? זה מצד המתנת חינם והרחמים של הקדוש ברוך הוא. מצד עצמי הייתי יכול להיות, עכשיו הייתי יכול להיות ב-12 חודש בגיהנום. ברגע שהצדיק רואה שזה מתנת חינם, אז יצא בת קול ואמרה, עכשיו אתם יכולים לצאת מהמערה ולתקן את העולם. מה? זה עוד מדרגה. זה עוד מדרגה. זה כחצי אוף יומי מחשבות, אלפים. כן. זה חובר בעצם בבחינת שמחשבה אפילו מה שרחוק עובר. כן, אבל, כן, צריך לדעת שזה שתי מדרגות, ואי אפשר להגיע למדרגה הגבוהה בלי לעבור את המדרגה של שנקרא לזה ה-12 שנה, שזה להיות כזה צדיק וקדוש, ואחר כך אפשר לעלות. זה הסדר. זה הסדר. עכשיו, אצל כל אחד זה מתקיים בדרך אחרת. פעם, אם אתם זוכרים, דיברנו למדרש הידוע על יוסף הצדיק.
באמת, יוסף הצדיק היה לו ניסיון עם אשת פוטיפר 12 חודש. שימו לב גם כן, 12 חודש. ב-12 חודש, למעשה יוסף עשה את המסירות נפש הכי עילאית שאפשר לעשות בשמירת הברית. מה קרה ביום האחרון? ביום האחרון הוא בא לעשות איתה עבירה. כפשוטו, הוא בא לעשות איתה עבירה. ויש מדרש, זה מדרש רבה, ויש מדרש יותר חריף. זה נקרא מדרש אבקיר, שהמדרש אומר, מדרש אבקיר, עכשיו, לפני כמה שנים התפיסו את המדרש, זה לא היה מודפס. התפיסו את מדרש אבקיר, וכתוב במדרש אבקיר, שאחרי שהוא ברח, הוא ראה את יעקב, ויש אומרים שגם רחל בא לעזור לו. יעקב לא הספיק. עם האבא הוא אמר, עד אפשר להסתדר. הוא הלך לעשות איתה עבירה. אחר כך באה גם רחל, זה דעה במדרש. והוא ברח, אחרי שהוא היה מחוץ לבית, אחרי שהוא ברח, הוא אומר מדרש אבקיר, התגבר עליו יצרו וחזר לעשות איתה עבירה. ואז אומר מדרש אבקיר, הקדוש ברוך הוא התגלה ליוסף בכניסה לבית, ואמר לו יוסף, אם אתה נכנס לעשות עבירה, אני לוקח אבן ומחריב את העולם. אז אם כך, להחריב את העולם בשביל עבירה זה לא שווה. לא עד כדי כך. זה ברח. עכשיו, הקושייה, זו קושייה גדולה, גם המפרשים של המדרש שואלים את זה. כל המדרגות הרוחניות זכה יוסף ביום הזה. התעטרה בו מידת היסוד העליונה, נעשה מרכבה למידת היסוד. מה היינו אומרים? מה אנחנו היינו אומרים? כל ה-12 חודש, ודאי שמגיע לו. אבל היום האחרון, אפילו אל תספר על היום האחרון. זה לא כבוד גדול, הוא לא היה צדיק גדול, לכאורה. לכאורה. אבל זה הבירור של המדרגה הנוספת. הבירור, מה זה המדרגה? למה הקדוש ברוך הוא? הרי אתה סייעת, היה סייעת דשמיא ליוסף, הוא נלחם, השתדל, מסר את הנפש, הקדוש ברוך הוא עזר לו להחזיק מעמד. זה לא פשוט. כתוב שהניסיונות היו נוראים מאוד עם אשת פוטיפר. אז הקדוש ברוך הוא סייע לו. מה אנחנו רואים מתחדש ביום האחרון? אין סיוע. אין סיוע. הקדוש ברוך הוא אמר לו, יוסף, בוא אני אראה לך שאתה, מה הוא מראה לו? יוסף, אם אני לא מאיים עליך שאני אקח אבן ואני אחריב את העולם, אתה הולך לעשות איתה עבירה. אתה לא יכול להחזיק מעמד. זה המדרגה של ה-13. זה הבחינה של משפטם של רשעים בגיהנום, וזה מה שאומר פרי הארץ, אלפים ורבבות מחשבות. כי לכל נשמה, כל יהודי יש לו את המהלך הזה לפי שורש נשמתו. אז זה מה שהם משיגים. מתי הצדיק עולה למידת הרחמים, שהוא ירחם על כל יהודי? מתי הוא עולה לשם? כשהוא רואה שהוא לא יכול להחזיק מעמד בעצמו, ורק הקדוש ברוך הוא שומר עליו. וזה חייב להיות, אבל זה לא מגלים מיד. לפי שורש הנשמה של האדם, חייב האדם לעשות קודם כל עבודה הרבה זמן של מסירות נפש, ושל בחירה ושל מסירות נפש, ויודע תעלומות יודע מתי הגיע הזמן להראות לצדיק. אתה מרגיש שאתה צדיק, נכון? בוא אני אראה לך שאתה לא צדיק. בוא אני אראה לך שאתה, בשנייה אחת אתה מגיע לאן שאתה מגיע. זה, השבוע הייתי בירוחם, אז איזה יהודי מאוד, יהודי מעקר מדימונה, אני אומר דבר בשם אומרו. אני לא אומר את השם כי לא מכירים, אבל, אז הוא אומר, תראה לי חידוש שהתחדש לו. כתוב בסוף פרשת כתיסה שמשה ירד וקרן אור פניו, והירו העם לגשת אליו. פחדו, ראו את מה. אומר רשי, הוא יראה לי את רשי. מה רשי אומר שם? בואו ראה כמה גדולה האווירה. שלפני שעשו את חטא העגל, יכלו לראות את הר סיני כולו אשן. הסתכלו בקדוש ברוך הוא. אחרי החטא, אפילו ממשה הם נבלו. אז הוא אמר לי, אז אותו יהודי אמר לי, תראה מה הוא אומר פה. מה רשי אומר? בוא תראה כמה גדולה האווירה. בוא תראה כמה מתנות טובות אדם יכול לקבל באווירה. מה? בושה מהצדיק. אז האדם מקבל את נקודת ההתבטלות לצדיק. לפני זה, מה שהם ראו, את תמונת השם, נכון, זה היה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, אבל זה עוד לא היה בביטול. לא היה בביטול ובשפלות, שזה משיגים בבחינה של ה-13. לכן רבי שמעון יכול לרפות את העולם. אם נשאל, למה רבי אלעזר עדיין שורף את העולם? אז יש בזה כלל ויסוד מאוד גדול. ודאי שהעבודה של האדם היא זאת שמעלה אותו ליהוד ג' מידות של רחמים. אבל צריך לדעת, הגיל גם כן מסייע בזה. הגיל מסייע בזה. זה רבנו הרי כותב את זה במפורש. איך אפשר לראות את הסיוע בגילוי חיצוני? שהזקן מתחיל להיות לבן. רבנו הרי אומר, שהזקן מתחיל להיות לבן. ודאי שאם אדם לא עשה שום עבודה בימי חייו, זה לא יועיל שום דבר. אבל הטבע הזה, שהזקן מתהפך להיות לבן,
לרמז שעכשיו האדם התחיל להגיע לבחינה שהוא יכול לקבל את היות גמלים מידות של רחמים. יש, לכן לצעירים יותר קשה לעלות להיות גמלים מידות של רחמים. האדם שהוא צעיר, עוד כל הגבורות והאדמים עדיין בוערים, קשה להגיע לזה. בדור הזה רואים הרבה צעירים שכן מגיעים לזה. אז זה כבר סדר אחר. הדור הזה זה כבר... קשור לאישה. מה? קשור לאישה. וגם לשבירות החריפות שהדור עובר, כי זה יקפת את המשיכה. אבל בסדר רגיל, בסדר רגיל צריך את הזה. לכן רבי אלעזר יותר קשה לו להתקלל בבחינה הזאת. בתוך זה, יש, הייתי לפני כמה שנים, ראיתי שאלה. יש מקובל מאוד גדול, קראו לו רבי יעקב ניניו, היה מתלמידי הרשש, הוא כתב ספר שנקרא... ניניו, כן. אמת ליעקב. איזה חידושים, הם מאוד יפים, זה בתורת הארי, בתורת הרשש. הוא מביא שם שאלה ששאלו אותו. בחור בן 30, שאל אותו שאלה, אומר, אני בן 30, אז הזקן שלי יתהפך להיות לבן. שלא כדרך ה... לא כסדר רגיל. אז הוא שאל את רבי יעקב ניניו, אומר, האם זה סימן שהתחלתי להתקלל ביוד ג' מידות של רחמים? הוא שואל את השאלה הזאת. רבי יעקב ניניו מתפלפל מאוד, מביא ראיות לכאן ולכאן, ומה הוא אומר לו? כן, אם הזקן יהפך להיות לבן, סימן שזה, שנכללת ביוד ג' מידות של רחמים. יכול להיות שזה גם קשור לסיפור שבגמרא עם רבי אלעזר בן עזריה, אבל זה עוד נקודה. מה? אחרי השיעור תשאל את השאלה הזאת, אבל כבר אני אגיד לך, העיקר שלא יהיה שיער צהוב בראש. לבן זה טוב, אבל לא שיער צהוב. זה פרשת השבוע שהייתה, פרשת מצורה, תזרי מצורה. ואז מספרת הגמרא את הסיפור. חזו ההוא סבא, שרץ לפני כניסת שבת עם שתי אגודות הדסים בידו, והתיישבה דעתו של רבי אלעזר. כמו שאמרנו קודם, לכאורה, מה הסיפור הזה כל כך יישב את דעתו של רבי אלעזר? וכי רבי שמעון בר יוחאי לא יכול להראות לרבי אלעזר יהודים מקיימים מצוות במסירות נפש, זה דור של תנאים. ודאי שהיה הרבה צדיקים באותו הדור, הרבה יהודים שקיימו מצוות. דבר נוסף, השאלה מי זה ההוא סבא? אם נשים, אם נדייק, הגמרא לא אומרת חזו סבא דראית. לא ראו, אם היה כתוב בגמרא חזו סבא דראית, מה הכוונה? ראו אדם זקן אלמוני שרץ לפני כניסת שבת. אבל ברגע שהגמרא אומרת ההוא סבא, מה זה אומר? זה הסבא הידוע. ההוא, המילה ההוא אומרת שמדובר פה על איזה סבא ידוע. ידוע שהתוספות כותבים, כמדומני זה מסכת עבודה זרה. שם התוספות כותבים שבהרבה מקומות שכתוב בגמרא, ההוא סבא, הכוונה לאליהו הנביא. אבל התוספות אומרים בעצמם שלא אי אפשר להגיד בכל מקום שהסבא זה אליהו הנביא. למה לא? כי לפעמים יש סיפור על הסבא ועל אליהו הנביא ביחד. אז זה כבר לא יכול להיות אליהו הנביא. למעשה, אז איפה שזה הסבא זה אליהו הנביא, אז אליהו הנביא. במקומות שזה לא הסבא, זה לא אליהו הנביא, הסבא זה גם מובא בזוהר הקדוש. בהרבה מקומות בזוהר הקדוש, בפרט בזוהר פרשת משפטים. לכן, מפרשי הזוהר היו קוראים לפרשת משפטים סבא דמשפטים. מה שם מסופר? שהגיע לרבי שמעון בר יוחאי ולתלמידיו, הגיע ההוא סבא, הגיע, והתחיל לגלות להם סודות הגלגול. כל סודות הגלגול בעם ישראל זה מזוהר פרשת משפטים. יש שם עריכות גדולה מאוד שהסבא גילה להם את זה. אומרים מפרשי הזוהר, שמי זה הסבא הזה שגילה לרבי שמעון בר יוחאי את הסודות האלה? אומרים המפרשים של הזוהר, שזה היה נשמה מאוד גבוהה מגן עדן, שירדה לעולם לגלות לרבי שמעון בר יוחאי ולתלמידיו את כל סודות הגלגול. יש שם על היבום ועל הנשמות, והרבה פרטים יש שם בזוהר פרשת משפטים. שם זה ודאי לא אליהו הנביא. עכשיו, זו נשמה גבוהה, קדושה מאוד, אף אחד לא יודע מי זה. כי לא כתוב, איך אפשר לדעת את זה? אבל למעשה, בחיים מוהר"ן, אז רבנו אומר דבר מפתיע, אבל אנחנו מאמינים לרבנו. יש לו קבלות לרבנו, שהוא לא זה. אז רבנו אומר, ההוא סבא זה סבא דסבין, רבנו אומר, אני זה סבא דסבין.
רבנו גילה פה סוד נורא מאוד. שהוא אמר, אני סבא דסבין, רבנו גילה, זה אני זה שירדתי לגלות את סודות התורה לרבי שמעון בר יוחאי. לכן, בחיי מורן כתוב, רבנו אמר על עצמו דיבורים של התפארות, וברוך השם, אנחנו מבינים שזה לא מגאווה, עד רבה. רבנו בעצמו אומר, אם הצדיק יכול לשבח את עצמו, זה עוד יותר ענווה. אז שם רבנו אומר, אם הייתי בדור של רבי שמעון בר יוחאי, ככה רבנו אומר בלשון הזאת, מסתום הייתי הרבה שלהם. אז יש כמה מקומות שאנחנו רואים שרבנו למעשה הוא זה שגילה את, הוא גילה את כל הסודות האלה לרבי שמעון בר יוחאי. זה, כל זה אנחנו יודעים מדברי רבנו בעצמו, לא, אין שום מקור אחר לזה. לפי זה, אם הסבא הזה זה לא רבי, זה לא אליהו הנביא, וזה, ומסתבר גם שזה לא אליהו הנביא, מכיוון שבהמשך, אמנם לא באותו סיפור, אבל בהמשך מוזכר אליהו הנביא. לא איך לומדים. בכל אופן, ההוא סבא, אם זה לא אליהו הנביא, אז יוצא שזה בעצם רבנו. אז מה הם ראו בעצם? רבי שמעון ורבי אלעזר, מה הם ראו? הם ראו את רבנו רץ לפני כניסת שבת. מה זה כניסת שבת? זה האלף השביעית. לפני האלף השביעית הוא רץ עם שתי אגודות הדסים בידו להכניס ריח טוב בנשמות ישראל. הם שאלו אותו, למה שתי אגודות? הוא אמר כנגד זכור, כנגד שמו. בזוהר וגם בכתבי הארי ועוד הרבה ספרים כתוב, העניין של זכור ושמור זה שתי מדרגות רוחניות. שמור זה כנגד יוסף הצדיק או משיח בן יוסף, זכור זה כנגד משיח בן דוד. למה זה שמור וזכור? יוסף, בחינת משיח בן יוסף, הוא נותן לנו את הכוח למסור את הנפש באיפה שצריך, כנגד התאוות והיצר הרע. וזכור זה משיח בן דוד שמזכיר לנו את הקדוש ברוך הוא גם שאנחנו יורדים לירידות הכי גדולות בעולם, להסתרות הכי גדולות. לכן זה העניין של שמור וזכור. זה התראי משיחים. אז רבנו בעצמו אומר, בחיי מוהר"ן, אני כלול משתי משיחים. מה הכוונה אני כלול משתי משיחים? הכוונה שיש צדיק שמאיר בעם ישראל גם את האור של משיח בן יוסף וגם את האור של משיח בן דוד, בתוך הנשמות שלנו. למה הוא צריך להאיר לנו את שתי הבחינות האלה? כי לפעמים באמת שתיהם אמת, כמובן, גם יוסף זה אמת וגם דוד זה אמת, תלוי במצב. לפעמים אדם הוא בבחינת יוסף, זאת אומרת, תעשה עבודה של מסירות נפש. עכשיו זה זמן שתעשה עבודה של מסירות נפש. אבל לפעמים אדם צריך לדעת את העבודה של דוד. מה זה העבודה של משיח בן דוד? לא ליפול בדעתנו מכל מה שעובר עלינו. וכמו שהרבה דיברנו על זה בעבר, שהמסירות נפש של דוד, רבי צדוק אומר, גדולה פי 100 או פי 1,000 מהמסירות נפש של יוסף. לא להתייאש בתוך הסתרות ובתוך קשיים, הרבה יותר קשה מאשר למסור את הנפש בעבודה. זו עבודה יותר קשה. אז זה הבחינה ששמרו וזכור. אז זה מה שהם ראו את רבי שמעון ורבי אלעזר, ראו את ההוא סבא רץ, אז יתם דעתי די רבי אלעזר. למה התיישבה דעתו? כי כל מה שהם נכנסו לעולם, הם רצו לתקן למערה, הם רצו לתקן את העולם. כשהם ראו את רבנו, את נשמת רבנו רצה להכניס ריח טוב בנשמות ישראל, אז הם אמרו נחה דעתו של זה, הוא הבין. לכן רבנו אומר, זה מסתדר. כמובן, אני אומר, הפירוש הזה לא ראיתי אותו כתוב, זה על דרך האפשר אנחנו אומרים את זה. אבל זה מאוד מעניין שרבנו בעצמו אומר את הדיבור הזה, שרבי שמעון זה עיר וקדיש מנשמי אנכי, הוא התחיל את עיר וקדיש, זה מלאך קדוש יורד מן השמיים, הכוונה שהוא גילה, הוא התחיל לגלות את אור הגאולה על ידי הזוהר, ועכשיו רבנו אמר לעצמו, ועכשיו יש נחל נובע מקור חוכמה, עכשיו זה מגיע לתאומות, וביחד זה מתחיל ברבי שמעון ומסתיים ברבנו מצד גילויי התורה עד ביאת משיח צדקנו. לפי זה, לכן ראה רבי אלעזר, מה שהם ראו עכשיו רבי שמעון ורבי אלעזר, את כל סדר ההשתלשלות. כן, אנחנו התחלנו תיקון העולם, אבל צריך סבלנות, צריך מידת הסבלנות. אמרנו על דרך האפשר גם כן, פעם הזכרנו את זה, יש את הסיפור הידוע על רבי אליעזר הגדול, שהחכמים נידו אותו. ביום האחרון של חייו של רבי אליעזר, החכמים שמעו שרבי אליעזר עומד להיפטר מן העולם, והם אמרו, לא מתאים, לא יאה לכזה תלמיד חכם וצדיק גדול שיגיע למעלה בנידוי. זה לא פשוט שמנדים, אז לא יאה. אז התירו לו את הנידוי ונכנסו.
היה שם סיפור שלם עם רבי עקיבא ורבי אליעזר, שרבי עקיבא יצא, רבי עקיבא נשאר לבד עם רבי אליעזר, עד שרבי עקיבא כבר לא יכל ללמוד יותר תורה עם רבי אליעזר, מרוב הסודות שהוא גילה לו. שרבי עקיבא יצא, נכנסו חכמי ישראל אצל רבי אליעזר, ושאלו אותו הרבה הרבה שאלות. הרבה שאלות הם שאלו אותו. במה הם שאלו אותו? הם נידו אותו בשאלה שקשורה להלכות תרומה וטהרה. עכשיו, מפה אנחנו רואים כמה גדול היה רבי אליעזר. כי מה הם שאלו אותו עכשיו, החכמים? את כל השאלות שהם לא ידעו בתרומה וטהרה. ורבי אליעזר אומר להם, אומר את ההלכות, מיד. הם שאלים אותו והוא אומר להם. עד שהגיעו בסוף לשאלה האחרונה. בשאלה האחרונה, הם שאלו אותו, נעל על גבי האימום. מה זה הנעל על גבי האימום? האימום זה הדפוס, זה מוט ברזל, מקופף בצורה כזאת. ואני זוכר שהייתי צעיר, אז היה הסנדלרים, היה להם את האימום הזה, והיו שמים אור על גבי הדפוס הזה, וככה תופרים את הנעל. יש עד היום כאלה? עד היום ככה עושים נעליים, כאילו, גם כשזה בבית חרושת, אז עושים את זה על אימומים. מישהו סיפר לי שבתל אביב יש איזה סנדלר שעד היום הוא תופר נעליים. אז אמרתי לה, זה היה בשיעור בתל אביב, אמרתי לה, בוא נלמד את הסוד של הנעל הזאת ותלכו להגיד לסנדלר הזה שיכבד את כל הכוונות של תפירת מנעלים. אז הם שאלו אותו, החכמים שאלו את רבי אליעזר, הם שאלו אותו, מה הדין של הנעל על גבי האימום? מה השאלה בעצם? מבחינת ההלכה, מה השאלה? הסנדלר, הוא גמר להכין את הנעל. הוא גמר אותו. כלי גמור מקבל תומה, כלי לפני שהוא נגמר הוא לא מקבל תומה. זה ההלכה. עכשיו, הוא גמר להכין את הנעל. אז הנעל מוכנה. אז לפי זה, מה צריך להיות הדין של הנעל? מקבל, לא תמאה, מקבל תומה. יכולה לקבל תומה. אז, אבל מה, למה הם שאלו אותו לגבי זה? לכאורה, זה פשוט, זה מקבל תומה. למה הם שאלו אותו? כי יש עוד פעולה אחת שהרצען צריך לעשות, הסנדלר צריך לעשות, מה היא? להוריד את זה מהאימום. אז לכן לא ידעו חכמים האם הפעולה הזאת זה עדיין שומר על התארה, שהנעל היא תאורה או לא. זה בעצם מה שהם שאלו אותו. אז שאלו אותו, נעל על גבי האימום מה היא? כאילו מה המעדין? אמר להם רבי אליעזר, תאור, ויצא נשמתו בתארה. יצא בת קול, אשריך שאתה תאור, ונשמתך תאור, ופסקת תאור. אז רבי אליעזר פסק תאור. על פי הסוד של הדברים, הם שאלו אותו פה שאלה גדולה מאוד. וצריך לדעת שכל הגמרא זה רובדים רובדים. והרב מורגנשטיין הרבה פעמים אומר שמשיח יגלה את הסודות שיש בגמרא. וזה האור של הגאולה. זה יותר גבוה אפילו מהזוהר, ככה הוא אומר. אז הם שאלו אותו פה שאלה גדולה מאוד, החכמים. הם אמרו, ידוע שכל הדורות מתקנים. כל דור ודור יש לו את התיקון שלו. התיקון של כל דור ודור נרמז, יש רמז בלשון החכמים, לעשות בגדים לשכינה. זאת אומרת, יש דור שעושה את החלק העליון, עושים, זה נקרא לעשות, זה נקרא בגדי קלה או קישוטי קלה. מקשטים את הקלה. הדור שלנו, מה נשאר לנו לעשות? את הנעליים. זה נקרא לעשות מנעלים לשכינה. למה דווקא אנחנו צריכים לעשות מנעלים לשכינה? כי אנחנו בעקביים. לכן אנחנו צריכים לעשות את המנעלים לשכינה. הם ראו, החכמים ראו, איזה, מה הולך להיות פה. מה הם שאלו אותו אם הנעל תאורה או לא תאורה? הם אמרו לו, יצליחו לעשות את העבודה של המנעלים לשכינה בבחינת האור? יש מציאות כזאת? מה הוא אמר להם? אמר להם שכן, אבל באיזה תנאי? שלא להוריד את זה מהאימום. כל עוד זה נמצא על גבי האימום, אז זה טהור. רק כשמורידים, מה קורה ברגע שמורידים מהאימום? אז אמרנו, לא ראיתי את זה כתוב, אני אומר את זה על דרך האפשר. זה הפירוש הנכון מה שאתה. בסדר. אם החכמים מסכימים, אני סבר. אימום זה בדיוק בגימטריה אומן. מה שאלו את רבי אליעזר? אמרו, אם הנעל על גבי האימום, כל עבודת המנהלים תהיה קשורה עם אומן, אפשר לעשות את זה בתארה? אמר להם רבי אליעזר הגדול, כן, אבל בתנאי אחד שלא יורידו זה מהאימום, שאדם לא יתנתק מאומן. שאדם לא ינתק את עצמו מהצדיק, אז אדם יזכה שכל העבודה שלו תהיה בתארה. מה? לא שומע. ש? בעזרת השם.
אנחנו על האימון, כולנו. זה, אתה יודע, מישהו הראה לי היום, היה... מה? מה זה שהוא נראה כמו נעד? תדע לך, תמיר, אתה יודע איזה זכות לשבת לידו? אני יודע. זה לא פשוט. זה לא פשוט לשבת דווקא לידו. היום מישהו הראה לי ספר שנקרא שארית יצחק, של רבי יצחק בייטר, הוא היה אחד מזקני ברסלב בפולין. הוא כותב שם שיש לו הרבה יסודות באמונה, והוא מאוד חריף ועמוק בעניין של האמונה. אז הוא כותב שהאדם ידע שכל מחשבותיו, רצונותיו, מעשיו, דיבוריו, הכל זה אור ושפע אלוקי שיורד עליו. והוא אומר, כולל המידות הגשמיות שלו, כולל הרצונות שלו לתאוות, וכולל הרצון שלו לעבירות. הכל זה שפע אלוקי שיורד עליו. אז לכאורה לפי זה, אז מה הבחירה? אתה, איפה שאתה נמצא, בסדר. יורד עליך כזה אור, תצעק לשם שאתה רוצה להינצל מזה. הוא מחדד שיש בחינה כזאת של הסתכלות על הדברים, שנקודת הבחירה היא לא מה אדם עושה, אלא על מה אדם מתפלל ומה אדם רוצה. זה בעצם רובד יותר עמוק בהסתכלות על כל העבודה של הבחירה. לכן, זה מה שרבנו מגלה, ואנחנו רואים את זה הרבה הרבה מאוד בדור. זה כמעט עד כדי פליאה. זה רואים שכביכול, כבר המקום להקשות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לאן הוא מוריד? יש נשמות שמורידים אותם, זה לכאלה מקומות נוראים, ומה רוצים? מה רוצים מהם? היום סיפר לי איזה יהודי, זה סיפור שאני מכיר. היו שתי חברים, אני בקשר איתם, שתיהם עלו לישיבה בירושלים. זה באו ממקום לא פשוט. עלו לישיבה בירושלים, וראש הישיבה אמר לי, אני מעולם לא היו לי תלמידים כאלה מוכשרים, חריפים. אמרתי להם, סתם, אתם יודעים שאתם נס. שהמוח שלכם עוד במקום, זה בכלל נס. בכמויות של החומרים מבטלים מוח שהם לקחו, וזה לא... אני מצטער שאני אומר לכל המבוגרים פה, אתם עוד לא מכירים את הדור הצעיר. זה משוגעים גמורים. לא, לא דיברתי עליך. בכמה דורות. באמת זה פלא. חריפים. אחד עזב, הלך לאן שהלך, ירד לאן שירד, ואחד נשאר בישיבה. ואני קשר עם שתיהם. היום, סיפור שאני יודע, אבל אם בדיוק הוא סיפר לי את זה, זה שנשאר בירושלים שסיפר לי, יום אחד הוא הלך לבקר את החבר שלו. איך זה? הלך למקום שהלך. והלך לבקר אותו. והחבר שלו ישב עם... יש איזה חומר, אני לא יודע בדיוק מה זה, הם הסבירו לי שזה מעלה את האדם לרמת תודעה, של תודעה מאוד גבוהה, והוא רואה את הכל, לקח חומר לא פשוט, משהו מאוד חריף. הוא היה בתוך המצב הזה, החבר שלו בא לבקר אותו. עכשיו, איך שהוא ראה אותו, הוא פתאום אמר, רגע, איפה אני נמצא ואיפה החבר שלי נמצא? זה, הוא הסתכל עליו, והבחור שהיה תחת ההשפעה, אמר לו, תשמע, אני רואה, אתה מלאך. מה זאת אומרת? זה, פה צריך להיות. אתה לומד תורה, תראה מה אני עושה, ואתה לומד תורה. קיבל כזה לב שבור, והתחיל לבכות, אי אפשר להרגיע אותו ברוב בחיות, על המצב שלו. שניהם סיפרו לי, זה כל אחד שזה מההיבט שלו. לכאורה, אם יהודי בוכה כאלה בחיות, מה, הוא לא רוצה להיות שם? מה יותר מעיד על זה שהוא כל כך רוצה להיות שם? לכל אורך התאר אתה גם רואה אצלו. זה כל דבר. הוא אמר לי, כמה פעמים. אני כל המציאות הזאת, אני נמצא במציאות, אני פשוט מרגיש שאני בגן, אומר, לא נותנים לצאת מפה. אני לא מצליח לצאת. אז באמת שאלה גדולה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? נעזוב עכשיו אותם. זה מה שרבי יצחק בייטר אומר, לכל יהודי יש, לכל נשמה יש את התיקון שלה. יש נשמות שהתיקון שלהם זה ממש מחזיקים אותם במקומות לא פשוטים, והצעקה והמרירות הלב שיש להם זה עולה לכזה מקום גבוה ששווה כביכול לקדוש ברוך הוא להחזיק אותם במקום הזה, לקשור אותם במקום הזה,
וזה קשירה, זה ממש רואים את זה שאדם מגיע לשם. כי בן אדם לא... היום זה מאוד חריף. זה היה לפני כמה חודשים, הייתי צריך להעביר משהו לאחד החבר'ה מתל אביב, הייתי צריך להעביר לו איזה... הוא הזמין תליטות, ציציות, סידורים, היה לי באוטו הרבה דברים. והוא היה אמור להגיע לשיעור, חצי שעה לפני השיעור הוא מתקשר, הוא אומר, סליחה, אני לא אצליח להגיע. אמרתי לו, למה, מה קרה? וכל השבוע הוא רק מדבר איתי שהוא יגיע ושאני אביא לו וזה, אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, תראה, אני אגיד לך, באמת, הייתה טעות. מה, אמרתי לו, מה הטעות? הוא אומר, תראה, אני במסיבת יום הולדת של חבר שלי, ולא שמתי לב שמה שלקחתי לא מתאים כל כך לשיעור תורה. אז אני לא אגיע לשיעור של התורה. טוב, מה אני אגיד לו? הוא כבר לקח, זה כבר לא... זה כבר... אין מה לפקוט על חלב של ישפח. אז אמרתי לו, אם אתה רוצה, אני אבוא אחרי זה. אחרי השיעור אני אבוא, אני אתן לך את זה. זה באמת לא היה רחוק מה... לא היה רחוק. הוא אומר לי, בסדר. הגעתי לשם, אמרתי לו, אתה רוצה שאני אכנס לצאת לך? הוא אומר, לא, לא, לא. זה לא מקום שאתה יכול להיכנס לפה. אני באמת לא הבנתי. אמרתי, לא אכפת לי, זה איזה. אבל אמר לי, לא, לזה אני לא עד כדי כך אכזרי. אז טוב, אני עומד ואני מחכה לו בחוץ, הוא יוצא עם חבר שלו. אני מכיר את החבר שלו. אני ראיתי את שתי... לא יכולתי שלא להתגלגל מצחוק. היו משהו... זה מסיבת יום הולדת, לבשו בגדים צבעוניים, עגילים, שרשראות, מה זה? היו מצחיקים, פורים, פורים כפשוטו, תחפשות של פורים. ושניהם גם אחרי כמה שעות של מסיבת יום הולדת. עד דלא ידע. עד דלא ידע. תראה, בתל אביב יש עיקרון של פורים כל השנה. זה... מה? זה יום הולדת, זה יורד אור אלוקי לנשמה, ואז כולם מקבלים. טוב, עכשיו הם באים אליי, מתקרבים אליי, ואני רואה שתיהם מתווכחים ביניהם. הם מתווכחים ביניהם, ככה, בהתעוררות. לא במריבה, אבל בהתעוררות. איך שראיתי אותם, התקרבו אליי, ראיתי אותם, לא יכולתי לו לצחוק. אמרתי להם, איך אתם נראים? אמרתי להם. טוב, זה... הסבירו לי שזה דיני יום הולדת, ההלכות שקשורות ליום הולדת, ההופעה הזאת. ואז הם באים, הם אומרים לי, עכשיו אתה תכריע בין הוויכוח שלנו. והם מספרים לי, אנחנו כבר שעתיים, יש לנו ויכוח ואין לנו הכרעה. אז לא יכלתי להבין מה הם מצפים שאני אכריע ויכוח שהם מתווכחים בתוך יום הולדת עם כל מיני חומרים נלווים. מה אני יכול לעזור להם בזה? מה הם אומרים לי? הם מסבירים לי, שעתם אנחנו מתווכחים. מה הם מתווכחים? אם ההלכה של סעודות שבת זה הלכה שאדם חייב לאכול, ואז לא משנה מה הוא מרגיש שהוא חייב לאכול, או זה דין בעונג שבת, ואם צריך להתענג בשבת. עכשיו, דרך העולם מתענג באכילה, אבל אם יש מישהו שלא מתענג, אז לא חייב לאכול. אמרתי להם, רגע, אני מסתכל עליו, שעתיים אתם מתווכחים על השאלה הזאת? אמרו לי, כן. אמרתי, זה מחלוקת בפוסקים. זה... בדרך כלל שלוקחים את זה, לא יכולים לאכול אחר כך. בסדר, שלא יאכלו, אבל מה, איך הגעת לזה? איך הגעת לוויכוח? ישבנו, ואמרתי להם, באמת לגבי שבת זה דין של עונג, אבל לגבי פסח, האכילה של פסח זה דין של האכילה, לא של עונג. פסח חייבים לאכול, את המצה, כזית מצה. אבל בשבת זה דין של עונג. איך הם נרגעו? אז אמרתי, תגיד לי, אני נותן לי לשאול אתכם שאלה. במסיבת יום הולדת הזאת, אתם שם יושבים עם שולחן ערוך, איזה חלק מהשולחן ערוך אתם לומדים? השולחן ערוך. מה? השולחן ערוך, כן, השולחן ערוך. טוב, בסדר, דיברתי איתם כמה זמן, לקחו את הדברים, נסעתי הביתה. אני לא עבר איזה 20 דקות, חצי שעה, אני בעליות לירושלים, הם מתקשרים אליי. אמרתי, טוב, מעניין מה קרה. נפטר להם מהבעיה. הם חזרו למסיבה, עכשיו יש להם שאלה באיזה משנה, בפרקי אבות, משהו לגבי שכן קרוב ואח רחוק, היה להם איזה ספק למה המשמעות של המשנה, הם רבים במסיבה על המשמעות של המשנה, הם התקשרו אליי שאני אעזור להם לפתור את השאלה שלהם. אמרתי להם, תגיד, אתם עושים סדרי לימוד, שולחן ערוך, משניות, בחומש, במסיבה? עכשיו, באמת, אז ראיתי, זה היה ממש בתמימות. הם פשוט היו במסיבה, והתפתחה ביניהם שיחה, כמה שעות, הם רק מדברים על הדבר הזה. למה אנחנו מספרים את זה? עד כמה אנחנו בכלל לא מבינים מה הולך פה? זה ממש לא מחשבותיי, מחשבותיכם. דרך אגב,
אחד מהשניים, לפני כמה ימים, הוא התקשר אליי, ואומר, אני רוצה להגיד לך איזה חידוש, הייתי צריך לחזק את עצמי. אז זה סיפור, דבר מעניין. היה לי איזה דבר שקשור קצת לרב מרדכי. אתה היית צריך לחזק את עצמך? לא, לא, הוא היה צריך לחזק את עצמו. עכשיו, מה היה החיזוק? הוא מספר לי, זה היה לפני כמה ימים. הוא אומר, היינו במועדון. למה הם הולכים למועדון? זה נקרא תיקון ליל שישי. הם מאוד מקפידים על תיקון ליל שישי. במסירות נפש, זה. עכשיו, הם הזמינו בירה. שותים בירה. עכשיו, מה הבעיה? מה? לא, לא, ליל שישי זה יום חמישי בלילה. לא, מה מברכים? לא, לא מה מברכים, הם יודעים מה מברכים. איך מברכים? הם לא באים, אמרתי להם, תבואו עם כובע או משהו. אז הם אמרו לי, לא, לא, אי אפשר לבוא, זה מקום שאי אפשר לבוא עם כובע. אז אמרתי להם, אז מה עשיתם? אז הוא אומר, ישבנו על השולחן, והוא שם לי את היד על הראש, וברכתי שהכל נהיה בדברו, אחר כך אני שמתי לו את היד על הראש, והוא אומר שהכל נהיה בדברו. אז הוא אומר לחבר שלו, אומר, תדע לך, תדע כמה חרדים יש לקדוש ברוך הוא בבני ברק ובירושלים, אף אחד מהם לא בירך שהכל יהיה בדברו במקום הזה. זה רק אנחנו זוכים לברך שהכל יהיה בדברו במקום הזה. הוא אמר לי את זה, חיזקתי את עצמי שאני צריך להיות שם. זה הנקודה הזאת. כל זה אנחנו רואים כמה שהדעת של הצדיק, זה כמה צריך להשיב אל הלב את הדעת של הצדיק, ובאמת לא להקשיב למחשבות שלנו עצמנו. המחשבות שלנו עצמנו, אין לנו סיכוי. בכל מה שעובר, כזה טוב ובואו, כאלה תהפוכות. ורבנו מגלה את הנקודה הזאת. את הנקודה שחייב לעבור, אבל אנחנו לא חייבים להסכים עם מה שעובר.